אני נורא מסוגרת, דרך אגב המפגש שלנו בשדה תעופה. הכל אצלי הרי הפוך, קודם כל אני עושה את הקיצונים ואז מתחילה, אז קודם כל התחתנתי ועכשיו אני כאילו דיידים. אז אולי זה הזמן שלי לצאת וכאילו לחוות, ללמוד, אבל בלי כל הגרעין הזה של האהבה המטורפת שאני כל כך נמשכת אליה כמו לאש, כי גם בסופו של דבר האהבה הזאת היא שורפת אותי.